לילה טוב עולם, כתבה ריקי זקן. לילה, לילה טוב. טוב לישון, קרוב. קרוב, ליד הדוב. קרוב, אל קולה, הלוחש של אמא. אמא, אשר אותי מרדימה. לילה טוב לשרה, אמי היקרה. מי מי? מי הוא זה? מי הוא המתוק הזה? היפה, החכם. אמא לי שרה, עם קולה נרדם. שרה אמי, לילה טוב. עולם. וכוכבים יוצאים לנצנץ בתוך הלילה. נרדם עם קולה. מי, מי, מי הוא זה? מי הוא המתוק הזה? היפה, החכם. שרה אמי, לילה טוב, עולם.